וזהו שנקרא אלוקי האלוקים. וגם אומות העולם קראו לו אלקה דאלקיה חולה. והיינו גם כן שם אדנות דהשתמודה אדון על כולה. כמו שאומרים, אל אדון על כל המעשים. וזהו גדול אדוננו ורב כוח חולה. וזהו עניין השני אל הבית באלוקים, לשון שופט. כמו שכתוב, השופט כל הארץ חולה הוא בחינת שררה ומלכות, כמו נשיא אלוקים אתה. הכל אחד. משום זה בחינת מלכות, שהוא בחינה האחרונה, דעשר ספירות דאצילות, הוא המקור הראשון להתערבות כל העולמות והברואים מעין ליש. כמו שכתוב, מלכותך, מלכות כל עולמים, וממשלתך, חולה. ועל דרך משל, מלכותה דהראה, שמידה זו אינה רק התפשטות חיצוניות מעצמותו, שמתפשט מלכותו וממשלתו על עמו, חולה, ואין זה נחשב מכוחות העצמיים כמידת כוח, אהבה וכוח החוכמה כידוע. וזה שכתוב השם מלאך גאות לבש, שנתלבש ונצטמצם להיות מלך על העולמות, לפי שאינה אלא בחינת לבוש חיצוני לבד חולה. ואם כל זה אמר דוד, רוממך אלוקי המלך, פירוש אלוקי הוא בחינת שם אלוקים, כוח הפועל האלוקי בנפעל, בחינת ממלא כל עלמים לענן, שנקרא אלוקים, אלוקיי ממש, או אומרך אלוקיי מלך, ואף על פי שאין זה רק יערה, חיצוניות, בבחינת המלכות כנן, אבל שורשו הגבעה למעלה, והוא בחינת כתר מלכות, שזה בחינת התנסות, שמצד עצמו דווקא הוא נקרא מלך מרומה מבדו, שהוא נבדל בערך הרבה ממה שנקרא מלך על עולמות הנבראים כידוע, שזהו מידת מלכות דאצילות, בבחינת אצילות ממש. והוא עניין דלת רבתי דאחד, ואמר שרומם גם לאלוקים בחינת כוח האלוקי בעולמות למעלה, להיות בבחינת המלך שנקרא מלך מרומם לבדו, והוא איחוד ממלא כל עלמין, מסדף כל עלמין. זה העניין יחיד חי העולמי, מלך פירוש יחיד, כמו שהוא לבדו התברך ביחודה אל עד הצילות, דאי וחיו אחד ממש, ונקרא חי העולמים בהתפשטות במידת מלך, להיות מלך לעולם עדי צמצום כנל, וזהו. האור הנמשך מלמעלה למטה, כמו בדלת רבתי, שמכוון למליכו בשמיים וארץ וארבע אורחות העולם. וכך לפעמים אמר מלך יחיד, שנקרא מלך מרומם ועדות, נמשך להיות חי העולמים כולה. כמו כן, מבחינת העלאה, מלמטה למעלה, שרומם לאלוקי המלך, כמו שהוא מלך יחיד מרומם ועדו, שימשך אחר כך, כמו שהוא בעצמותו גם בעולמות, וזהו בעברך שמחה לעולם ועד, כמו עניין ברוך של כבוד מלכותו לעולם ועד, כידוע שבחינת המלכות נקרא שם, כמו ויעז דוד שם, והתברך שם כבוד מלכותו למטה, גם בעולמות הנפרדים, בחינת נצחיות דאינסוף. וזהו ועד, נצחיות בחילוב אותיות דאחד. במאיר רומם לאלוקי המלך חולה, היינו על ידי שירות ותשבחות שאומר שכל העולמות ומלאכים בטלים ממציאותם לגמרי מיש לעין, על ידי שיר ורינה חולה, שעל ידי זה מעלים לבחינת המלכות למעלה, לקבל בחינת כתר מלכות, וזהו כתר יתנו לך. ולכידוע, וזהו משובח ומפואר בלשון חסידיו ועבדיו, נשמות ומלאכים דביר, בשירי דוד עבדך נעללך, עד ונמליכך מלכנו אלוקנו יחיד, חי העולמים, מלך, גם למטה כמו למעלה, להיות משובח ומפואר עדי עד, בבחינת נצחיות אינסוף שהוא מלכות אינסוף עצמות, נקרא שמו הגדול כידוע. וזהו להודיע לבני אדם שאין הנשמות גבורתה, בבחינת ריבוי הכוח, של הצמצומים כדי להיות הדר כבוד מלכותו העצמיות בעולמות, לאין שיעור למטה, כמו שאין שיעור למעלה, בהתנסות שמצד עצמו ממש חולה. וראייה לזה הוא מה שמתפשט גם בכוח האלוקי המצומצם, להיות מקור להתאבות העולמות גם כבחינת התחלקות, לאין שיעור כלל וכלל. כמו שכתוב, גדול אדוננו רק כוח לאין שיעור. כמו שכתוב בספר יצירה, לשיעור קומה של יוצר בראשית, ראש למד, ואב רבבות אלפים פרסאות חולה. בגימטריה, דברב כוח, כמו שכתוב ביורו, במאמר אחר. כמו שכתוב, העלמות אין מספר, אל תקריא, עלמות אלא עולמות.
וכתיבה יש מספר לגדודה, ואף על פי שנאמר הוא מוציא במספר צבאות, הן הן גבורותיו לצמצם כולה, ועם כל זה אין שיעור להתפשטות זו, כמו שכתוב ספר יצירה, חמש אבנים בונות 120 בתים, כמו 25 צירופים, זה שם אלוקים, מכאן ואילך צריך חשוב עד אין שיעור כולה, כמו שכתוב ביור זה במאמר אחר. וזהו להודיע לבני אדם גבורותיו, אחר כך אמר מלכותך, מלכות כל עמים ודל. נראה מה שכתוב בזוהר על פסוק אלוקים על דמי לך, נאורה, תתאה, קרי, תדיר לנאורה אלה ולא שכיח להלמין, והוא מה שכתוב למען דמך כבוד התחתון, למלכות בביה לכבוד עליון מבחינת כתר מלכות כנד. טוב, יפה. אז כאן עדיין הוא עוד לא מלמד אותנו במה להתבונן, הוא רק יגיד לנו את הכללים, ואחרי זה, בפרק הבא, זה יהיה הנושא של במה להתבונן בגדולת השם. טוב, אז לפני שאנחנו נתחיל, היום לא נגמור את הפרק הזה, זה פרק עם מלא מלא פרטים, אין שום סיכוי בעולם לגמור את הפרק הזה היום, אלא אם כן נלמד כמה שעות. הפרק הזה, בוא ניתן כמה מילים במילים פשוטות, שיסביר לכם את זה. יש שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ויש, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אז ככה. זאת אומרת לנו שיש שני מיני התבוננות. התבוננות אחת, שזה ייחודה תתאה. ייחודה תתאה, ייחוד תחתון, שזה ייחוד שבני אדם עושים. ייחודה תתאה. מה ייחודה תתאה? הייחודה תתאה הוא שאנחנו אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אנחנו מברכים את המלכות שלו. אבל אין לנו השגה במלכות. וזה מתאים למה שכבר למדנו, שאנחנו מסתכלים על המציאות, כפי שאנחנו בני יהודים, למטה בני אדם, קרוצי חומר, אז אנחנו, כשאנחנו מסתכלים על המציאות, אז אנחנו אומרים על עצמנו שאנחנו יש מאין. זאת אומרת שהיה שלב שלא היינו. ואז הקדוש ברוך הוא ברא אותנו יש מאין. אז ככה, איך אנחנו מסתכלים על עצמנו? אנחנו מסתכלים על עצמנו בתור יש. יש, אבל אמנם באנו מאין, זאת אומרת שהיה שלב שלא היינו. עכשיו, פה יש דבר נוסף, שזה אתם כבר יודעים טוב מאוד, שבריאה יש מאין, זה לא שבתחילת הבריאה הקדוש ברוך הוא עשה יש מאין, וזהו, עכשיו יש, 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 יש. לא, לא, לא. זה כל רגע ורגע יש מאין. הקדוש ברוך הוא, נכון. זה כל רגע ורגע זה בריאה יש מאין, כל שנייה. עכשיו אתה קיים, נכון? ועכשיו אתה שוב קיים, עכשיו אתה שוב קיים, אז מה אתה רואה? אתה רואה יש, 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 אבל מה אתה לא רואה? אתה לא רואה שזה יש מאין, אז אתה מאין אתה לא רואה, ושוב יש ושוב יש, אבל זה יש מאין, יש מאין, זה כל רגע אתה נברא מחדש, זאת אומרת שאתה מישהו חדש כל רגע, אבל לא רק אתה, כל המציאות כולה. כל המציאות כולה היא בריאה יש מאין בכל רגע ורגע. אז ייחודת התאה זה דעת תחתון, זה אנחנו, שאנחנו אומרים על עצמנו שאנחנו יש ובאנו מאין. וזה ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, וזה ממלא כל עלמין. למה ממלא? כי האור הממלא הוא אור מוגבל. עכשיו, ויש ייחודה אילאה, ייחודה אילאה במילים פשוטות, לא במילים של חסידות, אבל זה חסידות, רק בשביל להסביר. אז ייחודה אילאה, ייחודה אילאה זה איך הקדוש ברוך הוא רואה את המציאות. אנחנו רואים את המציאות בעיני השכל שלנו, שאנחנו יש ובאנו מאין. אבל איך הקדוש ברוך הוא רואה, שזה שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, שהוא זה ייחודה אילאה, איך הוא רואה את המציאות? שהוא יש. ולא רק שהקדוש ברוך הוא יש ואנחנו עין,
אלא הוא היש האמיתי. זאת אומרת, מי רואה את המציאות האמיתית? קדוש ברוך הוא. כי הוא רואה שהוא יש ואנחנו עין. וחוץ מהיש של העצמות, יש עוד יש כלשהו? יש איזה יש כלשהו חוץ מהיש של העצמות? מה אתם אומרים? אין עוד מלבדו. זה אין עוד מלבדו ממש. אלא מה? שהקדוש ברוך הוא ברא גשמיות, ואז הגשמיות מה עושה? עושה את מה שהראיתי לכם כבר 1,000 פעמים, ואולי יותר, ונראה עוד פעם. חבר'ה, למה קיביתם את האור? לא קיביתם את האור. הגשמיות מסתירה. על מי מסתירה? על האלוקות. הגשמיות מסתירה לאלוקות. אז אנחנו, אז יש לנו כאילו אפשרות לחשוב שאנחנו יש, בגלל שיש גשמיות, אז אנחנו, יש לנו אפשרות כאילו לחשוב שאנחנו יש. כן, הגשמיות היא כאילו יש. כי מי הוא היש האמיתי? השם יתברך, אין עוד מלבדו. ואין עוד מלבדו ממש. זה לא שיש השם יתברך ויש אותנו. זה הכל זה השם יתברך, גם אנחנו. זה הכל זה השם יתברך. בשביל להבין את זה, אתן לכם דוגמה. כן, אבל לא בחלק ש... לא בחלק, נכון, את צודקת, אבל לא בחלק שמלובש בעולמות. לא בחלק שמלובש, אפילו לא, בטח לא בבריאה, יצירה, עשייה, וגם לא באצילות, שזה אלוקות גמור. והנה כתב נכון עכשיו, בעצמות, כמו שישראל עלו במחשבה, כמו שכתבתם בהתחלה, אפילו יותר גבוה מהק, בעצמות, שמה ישראל וקודש ברוך הוא ותורה כול אחת, זה עצמות של עצמות, וזה עצמות של הקדוש ברוך הוא, וזה עצמות של התורה, ועצמות של ישראל. אז שמה זה חד. אז שמה זה אין אופציה לחשוב שגם אני קיים. רק פה, כן. רק פה בעולם שיש גשמיות, שחבר'ה, למה קיביתם את האור? לא קיביתם את האור. רק פה יש את האפשרות לחשוב שאנחנו יש מאין. אבל היש מאין הזה, זה גם כן ברוך שם כבוד מלכותו. זאת אומרת, מה זה כבוד מלכותו? אנחנו יודעים שיש מלך מלכי המלכים, אבל לא ראינו אותו. זה כמו הכפרי או אפילו עירוני, שלא ראה אף פעם את המלך. אז הכפרי בכלל לא יודע מי זה המלך. הכפרי אין לו שמץ של מושג מי זה המלך. אולי אפילו לא שמע שיש מלך. מי זה הכפרי? פחות או יותר אנחנו. עכשיו, העירוני יכול להיות שהוא כבר יודע שיש מלך. למה הוא יודע שיש מלך? כי הוא רואה את הארמון, הנה הארמון. אבל פנימה הוא פעם נכנס. אולי, או שכן או שלא, המלך פעם יצא מהארמון, אולי, ואז הוא ראה אותו עם כל הצבא שלו והכל. חודש אלול זה המלך בשדה, זה גם הכפרי רואה, מה זה המלך בשדה? י' ג' מידות הרחמים, המלך בשדה, אז גם הכפרי. עכשיו פה יש משהו מתוק מדבש ממש, תזכרו את זה. פה יש משהו מתוק מדבש. כתוב, גדולה נקמה שניתנה בין שתי שמות, שתי שמות של השם יתברך. כתוב, אל, זה שם השם, נקמות הוויה. אז גם גאולה זה ככה, אבל אז גדולה נקמה שניתנה בין שני שמות. עכשיו, שם אל זה שם של חסד. שם הוויה זה שם של רחמים, אין פה אלוקים, שם של גבורה. אז גדולה נקמה שנמצאת בין חסד
לרחמים. עכשיו, הבעל שם טוב הקדוש מסביר את זה לאנשים פשוטים כמונו, מה זה, מה כתוב פה? אל נקמות השם, אל נקמות הופיע. מה כתוב פה? מה הנקמה של הקדוש ברוך הוא? הבעל שם טוב הקדוש נותן לנו משל. משל. מה המשל? המשל הוא ששמו תמונה של המלך בשדה של, בשדות. עכשיו בא הכפרי, העיקר, ופתאום בשדה שלו שמו תמונה של המלך. והוא לא שמע שיש מלך, הוא לא שמע בכלל שיש מלך. מה זה מלך בכלל? מה זה התמונה הזאת? כן, נכון. על דעת זה התינוק, צודקת. אז מה פתאום בשדה? פתאום שמים לו איזה שלט ענקי בשדה שלו. מפריע לו. מלך? לא שמע שיש כזה דבר מלך. אז היה בוץ שם בשלולית. לקח בוץ, זרק את זה על התמונה של המלך, על הפרצוף של המלך. כמובן ראו את זה והודיעו את זה. הודיעו את זה למשטרה, המשטרה עצרה אותו, והודיעו למלך, ושאלו את המלך, מה לעשות עם הכפרי הזה שזרק את הבוץ על התמונה שלך? המלך הוא פיקח גדול, אז הוא ידע שהוא בכלל לא יודע שיש מלך, אז הוא אמר, תביא אותו לעיר, תנו לו דירה בעיר שיחיה. חי כמה חודשים בעיר, אז עכשיו הוא כבר שומע שיש מלך, בשדות שלו אף פעם לא שמע. יש לו אווזים, יש לו תרנגולות, יש לו פרות, מלך לא שמע מדבר כזה. אבל עכשיו שהוא בעיר, אז מדברים כל הזמן על המלך, על המלך, הולך לסופר, על המלך, הולך לזה, העיתונות, הרדיו, מלך, מלך, מלך. ואז המלך, אחרי כמה חודשים שהוא היה בעיר, הוא אומר, תעשו אותו שומר בארמון. קיצור, מגייסים אותו לצבא, ואז מאמנים אותו והכל, ואז שמים אותו שומר. עכשיו הוא כבר יודע, יש דרגות, אם הסמל עובר הוא צריך לשים הצדעה, ואם קצין עובר בכלל, ואם גנרל עובר בכלל, אז עכשיו שהוא שם שומר בארמון, בשין ג' אז הוא כבר יותר שומע על המלך. שם זה ארמון של המלך, שם בכלל שומעים על המלך. ואחרי זה שואלים את המלך מה לעשות, אז הוא אמר, עכשיו תעשו אותו פקד מחלקה. ימנו אותו, ועכשיו הוא כבר יותר שומע על המלך, ואז מתחילים לעלות אותו בדרגות. כל פעם המלך מעלה אותו בדרגה, מעלה אותו בדרגה, עד שבסוף הוא נהיה שר. נהיה שר. ואז כשהוא פעם ראשונה נכנס למלך, כל הזמן שומע, שר בטח שומע למלך, אבל לא ראה אותו אף פעם. פעם ראשונה שהוא נכנס למלך, אז המלך שואל אותו, נו, זורקים בוץ על התמונה של המלך? אז אלה הם הנקמות של הקדוש ברוך הוא, כך אומר הבעל שם טוב הקדוש, שמעת לכם שזה מתוק מדבש, אל זה חסד, נקמות, אביה, רחמים. אז זאת אומרת, מה זה הנקמות של הקדוש ברוך הוא, שאם מישהו חטא נגד הקדוש ברוך הוא, אז מה הקדוש ברוך הוא עושה? מעלה אותו. מעלה אותו, מרומם אותו, מרומם אותו, מרומם אותו, מרומם אותו, מרומם אותו, ואז שהוא כבר מגיע לבחינה מסוימת שהוא כבר לא תינוק, הוא כבר יכול ללכת בעצמו, אז המלך אומר לו, אתה רואה? חטאת, תתקן. זאת אומרת, אלו הנקמות של השם יתברך, על ידי שהוא מעלה בקדושה את מי שחטא נגדו. אז אמרתי לכם שזה מתוק מדבש. עכשיו פה, שלחתי לכם היום סיפור באנגלית, אז מן הסתם רובכם הבנתם את הסיפור, אבל היה מי שלא הבין כי לא יודע אנגלית, אז כתבו לי, אז הבטחתי שאני אספר אותו, אז אספר את הסיפור. היה בחור חבדי,
היה בחור חבדי, שכמו שחד שלום, יש כזה לפעמים חד שלום, ירד מהדרך. גדל בתלמוד תורה והכל, לקחו אותו לחיידר והכל. גדל, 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 התחבר עם חברים לא כל כך נחמדים, עזב. אז יום אחד, אחרי הרבה הרבה שנים, זה סיפור, תכף תראו כמה, סיפור בין עשרות שנים. אז יום אחד, ההורים שלו הלכו ליחידות אצל הרבה, והם נכנסו, ואחרי זה הוא נכנס ליחידות לבדו. אז הוא כל כך רצה, היה בחורצ'יק, אז הוא כל כך רצה להראות לרבה, הוא כל כך רצה להראות לרבה, שהוא לא מתרשם מהרבה, והוא לא, חס שלא, והוא לא מקבל מרות. אז אתם יודעים שחסיד היה נכנס ליחידות, אז אם זה לא היה חסיד והרבה אומר לו שב, אז הוא היה יושב. אבל חסיד, אם הרבה היה אומר לו, הרבה תמיד היה אומר שב, בבקשה. וחסיד לא מתיישב. והיה עוד עניין, זה לא בסיפור הזה, זה היה עוד עניין שהרבה היה מושיט יד לבן אדם. מי שלא חסיד, לוחץ את היד של הרבה, מי שמנהגו, מאחינו הספרדים, נשק את היד של הרבה, נשק את היד של הרבה. אבל חסיד לא נוגע ברבה. ועד כדי כך זה חמור, שיש סיפורים שבן אדם חסיד נתן את היד לרבה ומת. תקופה קצרה אחרי זה. חסיד לא נותן יד לרבה. אז עכשיו, הוא היה ממשפחה חסידית, זאת אומרת, הנהגות חסידיות צריך להיות. אז הוא ידע שאפילו אם הרבה אומר שב, לא יושבים. אבל הוא רצה להראות שפרק עול, הוא לא מתרשם, אז הוא, כשהרבה אמר לו שב, הוא ישב. ואז לא פחות ולא יותר, הוא רצה להראות שהוא בעל דעה, והוא עושה מה שהוא רוצה, אפילו שהרבה שם. קיצור, מוציא מכיס הג'קט, מוציא סיגריות לפני הרבה. מוציא סיגריות, מוציא סיגריה, שם בפה, ואז מוציא את המצית ומתחיל לעשות ככה, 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 והמצית לא נדלק. ואז הוא מתחיל לראות, כמו הוא קולט, מה שקורה. מתחיל לראות, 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 לנסות להציא את המצית, המצית לא נדלק. ואז הוא מרים את העיניים, והוא רואה את הרבה, לוקח קופסה של גפרורים, ונותן לו, ואומר לו, תדליק עם גפרור, זה ילך יותר בקלות. מה זה הסיפור הזה? הסיפור הזה זה בדיוק אל נקמות השם, אל נקמות הופיע. שהרבה לא, הוא קולט מי יושב לפניו, מישהו עם מוכין דקטנות הכי קטנים שיכול להיות. אז מה הרבה עושה? מפיל אותו עוד יותר. הרבה עושה בדיוק ההפך. הרבה מעלה אותו, כמו הסיפור עם הכפרי. נכון. כמו הסיפור עם הכפרי, שזרק בוץ על התמונה של המלך. אז מה המלך עושה? שיהיה בבית סוהר? על מה הוא בבית סוהר? הוא לא ידע אפילו על מה הוא בבית סוהר. המלך רומם אותו, העלה אותו. ואז אז הוא הבין מה שהוא עשה, ואז כבר יש לו עבודה עצמית לתקן את מה שהוא עשה. אז זה מה שהרבא עשה. הרבא הושיט לו קופסת גפרורים. מה, והרבא לא יודע שהוא עושה דווקא? הרבא לא יודע את זה. דווקא שהרבא יודע את הדווקא, דווקא שהרבא יודע את הדווקא, נתן לו קופסת גפרורים. זה סיפור פלאי זה. זה סיפור פלאי הסיפור הזה. סיפור פלאי.
כמו מה זה דומה, התינוק שלך משחק, ועושה איזה שטויות, ודאי צריך ללמוד מזה. נגיד, התינוק שלך או שלך משחק, מוציא כל מיני דברים. כל זמן שהוא מוציא את הסירים ממתכת ועושה לכם קונצרט, לא אכפת לכם. אבל ברגע שהוא מוציא את הכלים מזכוכית, אז גם לא כל כך אכפת לכם, אבל מה כן יהיה אכפת לכם? שאם הוא ישבור את זה, הוא עלול להיחתך מהזכוכית. אז שם כבר לא כל כך מסכימים שהוא יוציא את הכלים מזכוכית. לא בגלל הכלי מזכוכית, התינוק יותר חשוב. אבל הוא ישבור, הוא עלול להיחתך, ועלול לקרות עוד כל מיני דברים שאף אחד לא רוצה. אז מה הרבי רואה? הרבי רואה את התינוק שיושב לפניו, ומרומם אותו. אתם יודעים מה הסוף של הסיפור הזה? שהבחורצ'יק הזה חזר בתשובה, והיום הוא כבר סבא עם נכדים חסידיים. זה הסוף של הסיפור הזה. הוא ניסה להתחכם עם הרבי, להתחצף אפילו אפשר להגיד. כן, נכון, נכון, אילה. שהתינוק רוצה לשים, להכניס מסמר לתוך השקע של החשמל בקיר, אז לא נותנים לו. למה לא נותנים לו? בלגו נותנים לו, למה בלגו בקיר לא? כי זה מסוכן. אז הרבי נותן לו את הגפורים, כאילו זורם עם השטויות שלו. והיום הוא משפחה חסידית, סבא כבר, אולי יותר מסבא, אולי נינים אפילו. טוב, למעשה אנחנו הגענו פה לסיום, אז רק התחלנו את היחודת התא יחודה אלה, אבל אני רוצה לספר לכם סיפור. לצערי הגדול, ברוך דיין האמת, חבר טוב טוב שלי, הרב שניאור זלמן בלומנפלד, השליח בפרו, הוא היה בכינוס השלוחים שהיה עכשיו, ובגיל 58 הוא קיבל את כיף לב ונפטר. בכלל הדינים הם מאוד מאוד חזקים, יותר מדי אנחנו מדברים על חסידים צעירים שנפטרו. עכשיו, ביום שבת האחרון, עכשיו אנחנו, לפני יומיים, היום, כן, ארוך דן האמת. אז אני רוצה לספר לכם מהרב בלומנפלד. הסיפור הזה, זה מלפני, או 17 או 18 שנה. אני יכול לבדוק, אני צריך לתקל בפספורט, לראות מאיזה שנה זה, אבל זה בערך 17 שנה, בערך. אנחנו לפני 15 שנה עברנו לפלורידה, לארצות הברית, וגרנו שם 7 שנים. עכשיו זה 8 שנים מאז שחזרנו, אתם יודעים באיזה יום יצאנו מהגלות של אמריקה, ג' תמוז, זה היה היום שיצאנו מאמריקה, וד' תמוז נחתנו פה בארץ. עכשיו 8 שנים השתבח הבורא והתעלה בארץ, אז לפני 17 שנה בערך, אז הייתי נוסע הרבה בין ארצות הברית לישראל, בלי לגור שם. ואז אמרו לי, היו אז כמה בריתות, יש אחד מפרו שרוצה ברית מילה, אז אנחנו לא עושים ברית מילה למי שאין הוכחת יהדות, הוכחת יהדות, למי שלא יהודי, לגויים אנחנו לא עושים. אז שאלנו, יש לו דרך להוכיח שהוא יהודי? כן. סבתא שלו הגיעה מרומניה לפני עשרות עשרות שנים, והביאו לי את התעודת לידה של הסבתא מהקהילה היהודית
מלפני 100 שנה אולי. ועליה היה איזה בול של הקהילה, ומשהו שעולה הון תועפות היום, כי זה אין כזה, אולי זה היחידי בכל העולם. והיה כתוב שם שהקהילה היהודית ברומניה. אחרי זה הם עברו לדרום אמריקה וגרו בפרו. טוב, אז מלנו אותו. אחרי שמלנו אותו, דוד שלו, בן 73, אח של הסם, אח של... או של האמא, או של אבא, או של הסבתא. לא זוכר, כבר עברו הרבה שנים מאז. הוא אמר, מה, אפשר למול בגיל כזה? אני גם רוצה שתמול אותי. בקיצור, אז אנחנו כבר יודעים שהוא יהודי, אז זה האח של הסבתא והיא יהודיה, אז הוא בטח יהודי, בדיוק כמו. בקיצור, תכננתי לנסיעה לפרו, למול אותו. הנסיעה הזאת הייתה נסיעה פלאית, פלאית. עכשיו, אני נוסע לפרו, אז אני מודיע לשליח של פרו, רב בלומנפלד זצ"ל, שאני בא, אולי יש לו עוד בריתות. בקיצור, הייתה שם עוד סקנה אחת, על כיסא גלגלים, שיש לה 4 בנים, או 5 בנים, 5 בנים, והוא הודיע לה שאפשר לבוא ולמול אותם. היא גם כן הגיעה מאירופה, 80 שנה לפני זה, והתחתנה עם גוי, נולדו לה 5 בנים וגם בנות, ואז הודיעו לבנים, שיש אפשרות לעשות ברית מילה, וכולם נשואים עם גויות, כולם עם גויות, והגילים שלהם זה 60, 63, 56, אין להם מושג מיהדות, כלום, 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 כלום. הודיעו להם שיכולים לעשות ברית, אז כל 4 החליטו שהם מגיעים, עכשיו תראו איזה פלא גדול, כשגרתי בפלורידה אחרי זה, אז היינו גרים קרוב למשפחה עשירה מאוד, מולטי מיליונרים, הם באו מפרו, והדוד שלה, שהוא עצמו נשוי לגויה, יש לו בית רפואה, כי זה פרטי שם, הוא עשיר גדול, רופא, ויש לו בית רפואה שלו. ואז הרב בלומפלד זצ"ל, הלך אליו, אמר, צריכים לעשות בריתות, תן לנו את החדרי ניתוח. נתן את זה בחינם, למרות שזה הביזנס שלו. יהודים צריכים לעשות ברית, והוא יהודי שנשוי לגויה. נתן לנו את החדרי ניתוח בחינם. טוב, אני מגיע לשם ועושים את הדוד או את האח של הסבתא. בן 73, עושים לו את הברית, יופי. אחרי זה הגיעו מתוך 5 אחים, אבל 4 אמרו שיבואו, הגיעו 3. עושים להם את הברית, ואז אני שואל, את הרב בלומנפלד, כי אני לא יודע לדבר ספרדית. אמרתם שיש 4 אחים, יש פה 3, איפה הרביעי? אז אמרו שהוא היה אצל הרופא והרופא אסר עליו לעשות ברית, שאלתי למה. אז אמרו שיש לו סכרת. אמרתי להם, תתקשרו אליו בבקשה, כי סכרת לא מונע ברית. ואז הוא צלצלו אליו, ואני דיברתי איתו, כמובן דרך מתרגם, שאלתי אותו למה אתה לא בא, אז הוא אמר, רופא אמר, גוי, אמר שאני לא יכול לעשות כי יש לי סכרת. ואמרתי לו, כמה הסכרת שלך? אז הוא אמר לי, ואמרתי לו, אתה יכול לבוא לי, הסכרת שלי יותר חזקה משלך, ואין שום בעיה, אתה יכול לבוא. עכשיו, כשאני אומר לכם, אתה יכול לבוא, אז אתם חושבים שאני מדבר נסיעה מירושלים לתל אביב, שעה.
הוא גר בערים בפרו שם, באמזונס, הוא גר שם 18 שעות נסיעה באוטובוס. 18 שעות נסיעה באוטובוס. טוב, אז הוא אמר, טוב, אני בא. ואז, טוב, אז זה כבר לא יהיה היום, זה יהיה מחר. עכשיו, אנחנו היינו שם ביום חמישי. מחר זה יום שישי. וביום שישי, ב-12 בצהריים, היה לנו טיסה חזרה לפלורידה, ואנחנו חייבים את הטיסה הזאת, כי אם אנחנו לא עליה, היה איתי עוד מועד שעבדנו ביחד. אני בבית, אתה רוצה לבוא? בסדר, 100%, בסדר. לא, זה לא חשוב עד כדי כך, אתה יכול מחר. בסדר, אבל אל תשכח. בסדר, מה שאתה רוצה, אז אנחנו חייבים להיות על המטוס ב-12, למה? כי למועל השני היה תינוק ביום לא, לא 12 בלילה היה צריך להיות לנו, כי ביום שישי יש לו ברית. זאת אומרת, אי אפשר לא לעלות על המטוס. אתה לא עולה על המטוס, אין לה מועל תברית, אין לה תינוק מועל. בקיצור, אנחנו, עכשיו יש לנו ברית לפנינו. עכשיו יש לנו ברית לפנינו. טוב, עשינו את בן 73, עשינו שלושה אחים, ולמחרת מגיעים לבית רפואה. הוא הגיע והוא הגיע באיחור. הוא הגיע באיחור גדול. ואז, כמובן, עושים לו את הברית, אחרי זה הולכים לסעודת ברית, ומה הוא מספר? מה הוא מספר האח הזה? תשמעו טוב. צריך לקחת אוטובוס, שהנסיעה בו זה 18 שעות ללימה. דרך אגב, תהפכו את האותיות לימה, איזה מילה זה נותן לנו? איזה מילה זה נותן לנו? לימה, תהפכו את האותיות. איזה מילה זה נותן לנו? מילה, יפה אילנה, יפה. נותן לנו אותיות מילה. אז מילה זה המצווה השנייה בתורה. מה המצווה הראשונה? מה המצווה הראשונה? מה המצווה הראשונה בתורה? מה נצטווה בין האדם הראשון? פרו ורבו, יפה. מה המילה פרו? פרו, נכון? פרו. אז יש לנו פה גם פרו וגם לימה, מילה. שתי המצוות הראשונות בתורה. בקיצור, הוא מספר לנו ככה, בסעודת ברית שלו אחרי שהאימא שלו הגיעה על כיסא גלגלים, האחים שלו שאתמול מלנו, וכולם נשואים לגויות, הוא בן 63. מה הוא מספר? הוא מספר שהוא מצלצל לתחנת האוטובוסים שנוסעים ללימה, והוא רוצה לתפוס אוטובוס שיגיע. 18 שעות נסיעה באוטובוס. אתם יודעים מה זה 18 שעות נסיעה באוטובוס? ואומרים לו מלא. אז הוא אומר waiting list, אומרים לו מלא. הוא לא ויתר, הוא הגיע לאוטובוס. הוא הגיע לאוטובוס. הוא הגיע לאוטובוס, והנהג לא נותן לו לעלות, אומר, האוטובוס מלא, אני לא יכול לתת לך. בישיבה, בעמידה, לא אי אפשר. לא נתן לו לעלות. טוב, האוטובוס נסע, והוא חיפש חברה אחרת, וזה, הוא כבר היה במקום של האוטובוסים, אז הוא חיפש, מצא חברה, נסע, לכן הוא איחר לנו, כי הוא באוטובוס שהיה צריך להגיע, לא הגיע. ואז הוא עולה באוטובוס אחר. והאוטובוס ההוא נוסע, 18 שעות,
עכשיו, אתם צריכים לדעת שהם נוסעים שם עם אוטובוסים שהחלונות סגורים, קופסת גפרורים, והנהג חוסך את הדלק, הוא לא מדליק את המזגן. 18 שעות נסיעה, לא מדליק את המזגן. עכשיו, כמו שאתם יודעים, לימה זה, פירו יש בערים, אמזונס, האנדים, ערים ענקיים, בכיוון לברית מילה, בדרך אלינו. יש שם ערים ענקיים באנדים, ויש מקומות שהכביש כזה צר, שאם הנהג לא נזהר, נופל מאות מטרים לתוך התהום. ואז הם פותחים את הרדיו, ואחרי כמה שעות מה הם שומעים? שהאוטובוס שלא נתנו לו לעלות עליו, נפל לתהום מהדרך המפותלת הזאת בערי האנדים. נפל לתהום. אומר היהודי, יהודי נשוי לגויה, בגיל 63 הוא בא לעשות את המצווה הראשונה בחיים שלו. אומר היהודי הזה, תראו, הוא אומר את זה. אומר, תראו את הקדוש ברוך הוא, המצווה הראשונה שבאתי לעשות בחיים שלי בגיל 63, הקדוש ברוך הוא הציל לי את החיים. פלא פלאים הסיפור הזה. עכשיו, בוא אני אספר, יש לזה המשכים לסיפור הזה, כן, לדעת זה התינק, נכון. יש לזה המשכים לסיפור הזה, כמובן הסיפור הזה אנחנו מספרים לצערי הגדול, לעילוי נשמת שניאור זלמן, הרב שניאור זלמן, בלומנפלד, חבר שלנו. אחרי כמה שנים באתי עוד פעם לפרו. היינו הרבה פעמים בפרו, המון פעמים היינו בפרו. כל פעם היה קורה לנו לסבריטות. היינו עוד פעם בפרו, ואז רצינו לעשות את האח החמישי. אבל איפה האח החמישי גר? באמזונס. וכל פעם זה נדחה, כי היה לו בעיות רפואיות. וכשעדנו שאנחנו באים, והוא כבר היה יכול, הוא היה צריך גם להגיע עשרות שעות מהאמזונס, הוא היה צריך להגיע לבריתות, אבל הוא לא הגיע. ועד היום לא עשינו אותו. זאת אומרת, עברו כבר 17 שנה, לא יודע מאוד חי. אז הם היו בני אח, היה בן 63, אחד האחים. אז עברו 17 שנה, אז האח הזה שמלנו כבר בן 80. אז האח הזה, באמזונס, לא קיבל ברית מילה. עכשיו עוד סיפור מהרב בלומנפלד. זצ"ל. הוא צלצל אליי, אמר יש תינוק. מי האמא? יהודיה מרוסיה. יהודיה מרוסיה, שבמקום לישראל, לנסוע לישראל או במקום לנסוע לישראל או לארצות הברית, אף שיש הרבה יהודים, נסע לפרו, תפסה איזה אינדיאני שם, והתחתנה איתו, ונולד לה בן. אני לא יודע איך הרב בלומנפלד פגש אותה, והיא הצליח לשכנע אותה לעשות ברית. ואיפה היא גרה? גם כן שם, באמזונס, בכפרים. יהודיה מרוסיה גרה בכפרים של האינדיאנים. לא יודע איך הרב בלומנפלד רצה להצליח לתפוס אותה, שכנע אותה לעשות ברית, ואז הוא צלצל אליי ושלחתי לו את המוהל, הרב אלון רזלה. נסע לעשות להם את הברית, עשה להם את הברית. עברו שנים. יותר מ-13-14 שנה עברו. והבן של הרב בלומנפלד נסע לשליחות, רק שנייה, דופקים לי בדלת, אני דקה הפסקה. אנחנו נמשיך את הסיפור. רגע. אוקיי.
אתה יכול להיכנס. אז מה סיפרנו? אז מלו את היהודיה הזאת הייתה גרה ברוסיה, עברה לפרו, התחתנה עם אינדיאני, הלכה לגור באמזונס. אתם יודעים מה יש שם באמזונס? אנקונדות וקרוקודילים והדגים האלה לפירינאות. באמזונס. עברו 13-14 שנה, או משהו כזה, אני לא יודע בדיוק את השנים. הבן של הרב בלומנפן זצ"ל נסע רוסיה להיות שליח ברוסיה. הקיצור, הוא נכנס שם לישיבה, נכנס לישיבה, והוא רואה בחורים לומדים, ואחד הבחורים מדבר ספרדית, ועוד ספרדית שבניב של פרו. הוא מתחיל לדבר איתו בספרדית. מי זה הבחור הזה? מי זה הבחור הזה? נו, מי הבחור הזה שהוא דיבר איתו? התינוק. התינוק של האימא שגרה איתו באמזונס, והביאה אותו, והרב בלומנפלד דאג שייכנס בבריתו של אברהם אבינו. האימא עזבה את האינדיאני, חזרה לרוסיה, והילד לומד בישיבה. הילד לומד בישיבה. לא כל יום רואים את איך פעולה ששליח של הרבי עושה כשהוא תינוק בן 8 ימים, להביא מוהל מארצות הברית, למול את התינוק שאבא שלו אינדיאני, אבל אמא שלו יהודיה, ואחרי זה הילד הזה לומד בישיבה. יש עוד סיפורים, אבל בגלל השעה אנחנו נעצור פה. אז שיהיה לעילוי נשמתו, ותבינו. אולי עוד משהו קטן, לא מהבריתות, שהיינו שם ולא הייתי בזמן של הבריתות, אז איך, מה הם אוכלים? מה הם אוכלים? למשל חלב ישראל, אז איך הם עושים? אז הוא כל פעם הוא, או שהוא נוסע או שהוא יש לו אורח, אז כשאנחנו היינו אוכלים ולא הייתי בבריתות, אז הוא ביקש ממני ומהרב אלון, שניסה לכפר, של הכפריים, ושנהיה המשגיחים, נעמוד על הגוי לראות אותו חולב את הפרות. והגוי יודע את כל ההלכות. אנחנו באים, הוא מראה לנו את הקד הענקי של החלב, מראה לנו שהוא נקי, שאין בו שום חלב אחר. ואז הוא מראה לנו איפה לעמוד, ואנחנו רואים איך חולבים את הפרות, ואז אנחנו רואים איך החלב הולך לתוך הקד הזה שהוא הראה לנו. אז הוא לוקח את הקד הזה, מחלק את זה לקדים, חלב ישראל, ואז אתה לוקח את החלב ישראל הזה, ואז אתה לוקח את החלב ישראל הזה, ומביא את זה לבית חב"ד של הרב בלומנפלד, ואז הם עושים גבינות, עושים לבד, גבינות, לבד. בארוחת בוקר, עד היום אני זוכר את הארוחת בוקר שלהם, עם הגבינות שלהם, ועם החביתה, עם ה... בקיצור, וחוץ, ולחם איך עושים? אז אם אתה תקנה קמח של הגויים, אז אתה תאכל טריפה. למה? כי בפרו ובהרבה ארצות יש חוק, בגלל שיש שם עניים מרודים, אז אין להם מספיק מוצרי מזון. אז איך נותנים להם את כל הוויטמינים וכל זה? פשוט מכניסים להם את זה ללחם. זה הוראה מהממשלה. אז לוקחים דברים שהם טרפות, מתולעים ומבשר וזה, עושים מזה ויטמינים ופשוט מכניסים את זה לתוך הקמח. אז הרב בלומנפלד שלח אותנו להיות המשגיחים של הקמח. אתה מגיע לשם, מפעל ענקי של קמח, טונות על טונות של קמח זורמות, ואז הגוי לוקח אותנו לפני החלק שבמפעל שמכניסים את הויטמינים לתוכו,
מנתק את הצינור של הקמח מהמשאבות, וממלא לנו, לפני החלק שמכניסים, ממלא לנו קמח בסקים, והכל כבר שנים עובד ככה, ממלא לנו קמח בסקים, ואז מחבר חזרה את הצינור למכונות שממשיך, למפעל המרכזי, אנחנו לוקחים את הסקים בטנדר. זה לא פשוט להיות שליח במקום כזה, אתה צריך לדאוג להכל, להכל, והרב בלומנפלד, כמה, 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 כמה פעל עבור הקדוש ברוך הוא, הרבה ועם ישראל. נו, שיעמוד לו לעילוי נשמה. יש עוד סיפורים, אבל בגלל השעה נעצור פה. נו, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא שלח לנו